עדיין זה היה הרבה יותר חריף ממה שתקרו. קודם כל כשאומר 3,000 זה לא מדויק, שום מידע, גם בפסיקה וגם במכתב של המשנה ליועצת, 3,000 פלוס מה שקוים בשנים האחרונות. אנחנו מדברים על 5,000 חרדים בשנה. זה מילה טוב, ערב טוב. נראה לי שיש מספיק אנשים כדי שננסה פעם אחת להתחיל קרוב לשעה שבה אנחנו הזמנו אתכם. דבר במיקרופון. דבר במיקרופון. נדבר במיקרופון כדי שגם אלה שבבית בזום, תכף אני אפריש את זה, שגם אלה שבבית בזום יוכלו לשמוע אותנו בוודאות. אז ערב טוב לכולם, תודה לכל מי שהגיע, תודה למי שנמצא גם בזום. אנחנו התכנסנו הערב כדי להציג את התוצאות של הסקר שעשינו, סקר רחב עם הרבה שאלות, סקר קהילתי מקיף. המטרה במפגש הערב זה להציג את הנתונים ואת התובנות שעלו מתוך הסקר. זה הצגה של נתונים, לא פרשנויות, זה לא אפשר, כאילו אין מה להתווכח עם הנתונים,
זה דוח נתונים שאנחנו מציגים. אנחנו בכוונה unmute. של מיקרופון. זה לא שפיע, אז אני לא יכול אפילו להגיד לאן זה. כן, השאלה אם אמורים בזום לשמוע גם אותי בלי זה, וגם פה אמורים לשמוע אותי בלי זה. יש את המיקרופון פה, תכף נוודא שהוא באמת עובד לסביב. המטרה, כמו שאמרתי, זה הצגה של נתונים, של סקר. זה דוח יבש לצורך העניין. יש דברים מעניינים שאפשר לראות מתוך התשובות, יש תובנות מעניינות שאפשר לראות, אבל בסוף מדובר פה על הצגה של נתונים. יכולנו ברמה התיאורטית, תכף תראו, ענת עשתה פה מצגת מאוד יפה של כל הנתונים ושל העיבוד של הדברים, יכולנו לשלוח את זה, יכולנו להוציא את זה, תקחו, תקראו, תראו את הדברים כמו שהם. היה לנו חשוב רגע כן לעשות מפגש, כן רגע להציג את הדברים בצורה פרונטלית, כן שיהיה אפשר רגע לשאול, להבין, ביחד עם זה כן אנחנו מבקשים, תנו לענת להציג את כל המצגת, לעבור על כל הדברים, מאוד יכול להיות ששאלה שאתם עכשיו פתאום רוצים לשאול בשקף הבא או בזה שאחריו כבר תהיה את התשובה, אז תנו לענת רגע להציג את כל הדברים, בסוף אנחנו נאפשר כמובן זמן לשאלות, לאמירות, זה מפגש פתוח, זה לא הרצאה, אבל באמת חשוב קודם כל לתת לענת לעבור על הכל ברצף, יש בזה לוגיקה מסוימת, יש בזה סדר מסוים. חשוב לי להגיד, המצגת, הנתונים, אחרי ההצגה של היום, אנחנו כן מתכננים לפרסם את זה בפורמט שיהיה לכם פתוח, שתוכלו לראות אותו, אין פה סודות, אין פה דברים שאנחנו כקהילה צריכים להסתיר ממישהו. שלכם, זה תובנות שעלו. לפני שאני מעביר לענת, אני רוצה להתחיל קודם כל בתודות, תודות לכל צוות מה הלאה שעבד והכין הכין שאלון ועבר על שאלון ודייק את השאלות כדי שנגיע לשאלון עד כמה שיותר טוב ומדויק לנו כקהילה. תודה ענת, ואני יודע שעזרו לך גם רונית וויולה נדמה לי וזאבי בעיבוד בניתוח הנתונים, אז תודה גם על זה. אני רוצה לפני שענת תגיד את התודה, אני רוצה להגיד תודה לכל אלה שלקחו את הזמן וענו על השאלון. הדברים שעניתם הם כלי עבודה מאוד מאוד חשוב ומשמעותי עבורנו עכשיו. ובסוף תובנה קטנה שלי לפני כל התובנות הרבות, אנחנו תמיד חושבים שאנחנו שונים ומיוחדים. חשוב לי לשתף אתכם, סקר כזה דומה ברמה כזו או אחרת עבר בהרבה מאוד קיבוצים בתקופה האחרונה, די דומים בתובנות ובתוצאות. אז ענת, רשות הדיבור לך, אני מקווה שבזום באמת שומעים, יש פה מיקרופון שאמור לקלוט אותך. לעמוד פה בפינה ליד המיקרופון. ערב טוב לכולם, אנחנו נלך עם הסקר לפי איך שהוא היה בנוי, ואני אגיד שהסקר היה לו חלק של שאלות כלליות שכולם ראו איך שהם נכנסו, ולאחר מכן בעצם היו 3 התוויות. אחד, האם אתם הורים לילדים בגיל הרך ונמצאים כאן באזור בעמק הירדן. הבחירה השנייה הייתה האם אתם הורים לילדים בגיל הרך אבל לא נמצאים כאן באזור אלא רחוקים, וההתוויה השלישית הייתה האם אתם משפחות ללא ילדים במערכת החינוך כרגע. אוקיי, ושאלנו שאלות לכל אחד מהאוכלוסייה. כן? אז אני הכל אגיד, רק עכשיו זה... כולנו להציג. עכשיו זה לא עובד מאיזושהי סיבה, אז אני אשתמש ב... הנה, בסדר. לא, זה לא עובד, אז אני אעביר. הבנתי, ענת, אני אעביר, תגידי לי. בסדר. אז מבחינת אנשים שענו על הסקר, 152 אנשים ענו, אוקיי?
בדרך כלל כשעשינו את הסקרים של איפה אתם נמצאים, לצחי זה הגיע לאזור, נגיד הצלחנו להגיע ל-190, אבל יחסית הייתה פה באמת הענות מאוד מאוד גדולה לסקר. אם אנחנו מסתכלים על יש לנו פה כאלו שלא יודעים ומתלבטים, כאלו שרוצים 11% אומרים שהם רוצים לעבור למקום אחר, יש כאלו שרוצים להתקרב לבתי ספר המקוריים של הילדים בצפון עמק החולה, 3% שזה היה 5 משפחות שאמרו שהן רוצות לחזור ליפתח, אז יש עוד כאלו שמתלבטים ולא יודעים, אבל הרוב לא רוצים לזוז. אוקיי. ועכשיו ששאלנו, כי היו דיבורים כן לעבור, לא לעבור, אנחנו רוצים להתקרב קצת לדרום עמק החולה, שאלנו האם תהיו מעוניינים במידה ויוחלט על מעבר למלון קיבוץ אחר בעמק החולה, האם תהיו מעוניינים לעבור? אז 52% מהעונים אמרו שהם לא רוצים לעבור, אוקיי? הם רוצים להישאר, ואיך זה מתפלג ה-52% האלו? אז 32% זה משפחות עם ילדים ו68% ללא ילדים במערכות החינוך, והם רוצים להישאר. יש לנו כאן עוד אוכלוסייה שכן היא הייתה מעוניינת לעבור, עוד 9%, ו27% שאמרו זה מאוד תלוי. זאת אומרת, אם יעברו משפחות עם ילדים וכולם יעברו, אז גם אנחנו מוכנים לעבור. זאת אומרת, אנשים לא רוצים לעבור לבד, אלא הם כן רוצים את הקהילה לידם, אלו שמוכנים לשקול את זה. אוקיי. והשאלה האם אם יתאפשר מבחינת פיקוד העורף, אם יחזירו את החיים למסלולם מחר בבוקר, האם שיהיו מוכנים עכשיו לשוב לקיבוץ? 60% מהעונים אמרו שכן, הם מוכנים לחזור לגור בקיבוץ במודע וזה יאושר על ידי פיקוד העורף, ו13% ענו לא. אוקיי, עכשיו אני לא יודעת להגיד לכם, מאחר והשאלה נשאלה האם תשובו לקיבוץ ולא אמרנו מחר או עוד שנה, לא התננו את זה, אז
הלא הזה, אני לא יודעת להגיד כרגע אם זה לא לתמיד, אוקיי? זה לא שאלה ששאלנו, זה לא נוסח ככה, אבל נכון להיום, נכון לדברים, 13% אמרו שהם לא יחזרו, זה 20 משפחות, מתוכם 55% מהמשפחות עם ילדים ו45% ללא ילדים, ואתם רואים שבעצם יש לנו כאן כאלו שיש מתלבטים, וזה תלוי כמובן במצב הביטחוני, אוקיי? כאשר שאלנו עכשיו זה לפי אוכלוסיות, את האוכלוסייה ללא ילדים, מה ימנע מכם, בעצם מה ימנע מכם לחזור ליפתח אם יתאפשר, אז הדגשתי כאן בשביל לא לעבור על כל התשובות, הדגשתי את המילה ביטחון, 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 תלוי במצב הביטחון, הרגשת ביטחון, ללא ביטחון וכן הלאה. אז ברור שביטחון זה נושא מאוד מאוד מרכזי שישפיע על החזרה שלנו הביתה, אוקיי? אותה שאלה ששאלנו את האוכלוסייה עם ילדים, אתם יכולים לראות פה עוד פעם, התחושה של האי ביטחון, זה מספר העונים, זה לא אחוזים, מעל 30 העונים ענו תחושת אי הביטחון, אי הוודאות, הצורך בממד וכן הלאה. אוקיי, אז גם פה אי ודאות ותחושת חוסר ביטחון זה מה שימנע מאנשים לחזור ליפתח. אוקיי. אוכלוסייה עם ילדים. אוקיי, לא, אז תחזיר, כרגע אנחנו עוברים לתשובות לא, אבל תעביר רגע אחורה. אוקיי, אוכלוסייה ללא ילדים במערכת החינוך, שכמו שאמרתי, זה אחרי זה יתפלג לכאלו שהם נמצאים באזור וכאלו שהם לא נמצאים באזור. סליחה, לא, זה ללא ילדים. ללא ילדים. ללא ילדים, זה רק, אוקיי, אז אלו משפחות ללא ילדים. מה הצרכים העיקריים למי שנמצא, אוכלוסייה ללא ילדים שנמצאים במלונות, רצינו לדעת מה הצרכים שלכם, ופשוט יכלו לסמן כמה תשובות, ואפשר לראות שהמקרר רשום כאן גם מספר התשובות וגם באחוזים, אז אפשר לראות שהנושא של תנאים, של מקרר יותר גדול, של מטבח, בעצם האפשרות לבשל, אלו הדברים שהם מאוד מאוד חשובים לאוכלוסייה שנמצאת כעת במלונות. וכאשר ביקשנו שירשמו לנו דברים ויפרטו לנו את הצרכים ויעלו עוד נושאים, מכל הדברים שעלו חילקתי את זה בעצם למספר נושאים עיקריים. אז כמו שאמרנו, שיפור תנאים במלון, וזה שיפור אוכל, שיפור תנאים פיזיים, כל הכנסת מכשירים וכן הלאה. מצד שני יש לנו את מה שאנחנו קוראים הקהילה, אוקיי? הקהילתיות, כל הדברים שקשורים לקהילה, הצורך בקהילה, בחברה, בתרבות, בפעילות של ותיקי הגליל, זאת אומרת כל הדברים האלו זה דברים שאנחנו רוצים וצריכים במלונות. היה גם את הדברים שמטרידים כמו החום, אוקיי? עומס החום שאנחנו חווים פה, ויש גם כאלה שאמרו סך הכל אין צרכים מיוחדים, וגם זה צריך להגיד. ומה לאלו שהם לא נמצאים בעמק הירדן, אוקיי? למשפחות ללא ילדים שנמצאים, ללא ילדים במערכות החינוך שנמצאות לא כאן באזור כינוס שלנו, מה ייתן לכם תחושת שייכות ומה הצרכים שלכם? אז מבחינת צרכים אתם רואים יש כאן למשל לקבל דואר בצורה יותר רציפה, אבל בסוף גם פה הדגשתי את המילה שחזרה על עצמה, וזה שמירה על קשר. למי שלא נמצא באזור מאוד מאוד חשוב הנושא הזה של שמירה על קשר, קהילתיות, אירועים, מפגשים חברתיים וכן הלאה. אוקיי, אז זה עולה גם למי שנמצא פה וגם מי שנמצא מחוץ לאזור. וכאשר שאלנו האם אתם נמצאים לא באזור ומעוניינים להתקרב אלינו, אז רוב המשיבים לא מעוניינים לעבור חזרה, טוב להם איפה שהם נמצאים, התחילו שגרה וכן הלאה. אוקיי? ועוד פעם, האם יש דברים שלא קיבלו התייחסות, מלל חופשי, אז גם פה חילקנו את זה לקהילה, קשר מאוד חשוב, הקשר עם חברים, קשר טלפוני,
והיכן אנשים נמצאים. אז אני רק אגיד במסגרת הזו שוויולה פה אחראית על הנושא של הקשר עם הקהילה, יש אנשים שמתנדבים והיא מזכירה להם, ויש כאן גם את האנשים שעושים את העבודה הנפלאה הזו ומתקשרים לאנשים שלא נמצאים באזור. פרסמנו את הרשימה, התפרסמה הרשימה של איפה כל אחד נמצא, נפתחו קבוצות וואטסאפ, ומאוד מאוד מנסים כמה שיותר באמת לחזק את הנושא הזה. כל השאלונים הקצרים האלו מדי פעם, כל זה נועד בשביל לשמור על הקשר, אז כן מנסים ככל האפשר, זה לא תמיד מושלם. וכמובן שנורא קשה לתחזק לאורך זמן, כל אחד גם יש לו את ה-well-being האישי שלו, אז אם יש אנשים שרוצים לעזור ולהתנדב, להצטרף למעגלי קשר, ויולה יותר מתשמח שתפנו אליה והיא תיתן לכם את כל ההדרכה וההנחיה שצריך. זהו, אוכלוסייה עם ילדים במערכת החינוך אבל שלא נמצאת כאן באזור עמק הירדן. אז תראו, לחלק הזה היו בסך הכל 8 משפחות שהשיבו, אוקיי? וכששאלנו אותם האם הם ישובו ליפתח במקרה שתהיה שגרה מלאה ויתאפשר לנו לחזור ליפתח, אז 50% אמרו כן, 25 אמרו לא, 25 אולי, ונתנו להם לסמן מה ימנע מהם לחזור ליפתח. אז אתם רואים, זה מספר התשובות, אי הביטחון, זה במקום הראשון, סך הכל לנו 8 משפחות, כן? חוסר בממ"ד ואי הוודאות, ובסוף אנשים השתלבו איפה שהם, אוקיי? זה אותו דבר עם האוכלוסייה שאין להם כרגע ילדים במערכת חינוך, זה אנשים השתלבו שם ולא יזוזו באמצע השנה, אוקיי? הוא צריך את היציבות הזאת. ולכן שגם שאלנו אותם מה ההשפעה של קיום מערכות חינוך, אם זה גיל רך, אם זה בית ספר יסודי, חטיבת תיכון ואז בלתי פורמלי, בכחול זה לא משפיע בכלל. אוקיי, אז אתם רואים שרוב האנשים שיש להם ילדים וכבר השתלבו במערכת החינוך, זה שיהיה כאן מסגרות עליהם זה כבר לא משפיע, והסיבה זה כי הם כבר השתלבו, הם כבר היו צריכים לקבל את ההחלטה, הם רשמו את הילדים ולכן עליהם זה לא משפיע, או משפיע על משפחה 1-2 שמתלבטת. אוקיי, לא? אוקיי, ובאמת כמו שאתם רואים 72% כבר רשמו את הילדים שלהם למסגרות של שנה הבאה. ועוד פעם, מה הצרכים שלכם מהקיבוץ בתקופה הזו? שמירה על קשר, אירועים קהילתיים, קשר, מפגשים, זה חוזר לכל אורך הדרך. זהו, נעבור לאוכלוסייה עם ילדים שנמצאים כאן באזור עמק הירדן. כאן היו לנו סך הכל 51 תשובות, וכאשר שאלנו את אותן השאלות מהי השפעה של קיום של מסגרת של בית ספר על ההחלטה להישאר, אז אתם יכולים לראות בירוק זה מאוד משפיע, סגול לא רלוונטי, זה אומר שאין ילדים בגיל הזה, אוקיי? אז אפשר להתעלם בעצם מהסגול. אתם יכולים לראות שקיום המסגרות משפיעות על רוב המשפחות, יש לזה השפעה, זאת אומרת קיום של מסגרות חינוך באזור פה בהחלט גורם לזה שזה משפיע עליהם על ההחלטה להישאר כאן באזור, בטח כשזה בגיל הרך וביסודי אבל גם בתיכון. עכשיו רק תחזור רגע אחורה. תראו, אנחנו קיבלנו 51 תשובות על הגיל הרך, אתם רואים נגיד זה היה לפחות מ-20 סך הכל בכל הגיל הרך. אם אנחנו מסתכלים כמה ילדים יש לנו, אז זה כולל ילדים, כאן זה כולל גם ילדי חוץ קצת, אבל יש לנו 58 ילדים, זאת אומרת לא כולם ענו, אין לנו על כל הילדים שכל ההורים שיש להם ילדים בגיל הרך, ואותו דבר בבית ספר יסודי יש לנו 81 מא' עד ו', מספר העונים זה כאן קצת מעל 26 ועוד 10 אז זה 36, זאת אומרת זה לא מגיע ל-80, אוקיי? או אלא אם כן וגם יש אחים, אבל לא משנה, זה לא כל האוכלוסייה, אוקיי. ועכשיו שאלות ככה לפי גילאים, קודם גיל הרך, בית ספר יסודי ולאחר מכן חטיבה ותיכון. אם תכניסו את הילדים שלכם ממסגרות הגיל הרך בקיץ, אז 65% כאן היו 20 תשובות, 65% יכניסו ו-20% לא.
והאם תכניסו אותם שנת הלימודים הבאה, האם תרשמו אותם לגנים ביפתח. אז 68% ענו שהם ירשמו, זה 13 משפחות. 4 משפחות אמרו שהם לא יכניסו למסגרות שיופעלו על ידי הקיבוץ, גם מבחינת איפה שהם נמצאים, מיקום פחות מסתדר, וגם מבחינת זה שהם עשו את הבחירה, לדוגמה לרשום לגן בגנוסר ולא לגן שלנו. אוקיי. מה אנחנו צריכים מהמערכת החינוך? המערכת חינוך השנה היא לא עבדה 6 ימים והיא לא עבדה מבחינת שעות הפעילות המלאות, אז שאלנו מה הצרכים. אז 76% אמרו שהם צריכים, זה צורך שהמערכת תחזור לפעול בשעות החינוך המלאות שהיו לנו לפני המלחמה, להחזיר את המערכת ל6 ימים בשבוע. כמובן שזה טוב שזה יהיה כאן באזור, ושהצוות גן הקבוע של יפתח הוא זה שיעבוד. אוקיי, זה הציפיות, הרצונות והצרכים. מבחינת בית ספר יסודי, אז מי ישלח את הילדים שלו פה במידה ויקום בית ספר יסודי בבית יגאל אלון? אז אתם רואים 75%, יש לנו סך הכל כ-28 תשובות, ו-75% מהעונים אמרו שהם ישלחו את הילדים שלהם כאן למערכות החינוך בבית יגאל אלון. למה לא ישלחו? מה היו הסיבות לא לשלוח? אז כאלו שלא רוצים להיות פה ורוצים להתקרב לעמק החולה, כאלה שהם לא החוסר ודאות, וזה שאומרים אוקיי, יש בית ספר אבל לא יודעים מה שעות הפעילות, אז זה גם גורם לאנשים להסס ולהגיד אנחנו לא יודעים אם נשלח כן או לא. לגבי החטיבה והתיכון, אז 27 תשובות, ופה עוד פעם 82% ישלחו, ומי שענה שהוא לא ישלח זה עוד פעם נובע מזה שהילד נקלט כבר, חזר נגיד לבית ספר המקורי שלו, הוא רוצה ללמוד בבית ספר שלו, בסביבה שלו, או המצב הביטחוני וכן הלאה. מהי ההשפעה, שכמו ששאלנו את האוכלוסייה שלא גרה באזור, מה ההשפעה של קיום מערכות החינוך השונות על ההחלטה להישאר בגינוסר ובעמק הירדן? אז אותו דבר שאלנו את מי שכאן באזור, על הבלתי פורמלי, זה מאוד משפיע. אתם יכולים לראות שהבלתי פורמלי בחופשת הקיץ של היסודי, הבלתי פורמלי של היסודי במשך השנה מאוד משפיע, מאוד חשוב לאנשים שתהיה פעילות לאורך השנה וכמובן בחופשת הקיץ, וזה משפיע על ההחלטה שלהם להישאר. אתם יכולים לראות שבגילאי החטיבה והתיכון אז זה פחות, זאת אומרת זה משפיע אבל פחות, וייתכן שזה פשוט בגלל גיל הילדים. זה לא אומר שזה לא חשוב, זה לא אומר שלא צריך לקיים את המסגרות, חשוב מאוד וצריך לקיים אותן, אבל כנראה בגלל שהילדים יותר גדולים אז יישארו פה בכל מקרה. אוקיי? אוקיי, וכאשר שאלנו על שנה הבאה אם הבלתי פורמלי יהיה משולב יחד עם המועצה האזורית, כי היו איזה שהן אמירות על זה שהמועצה האזורית אולי תדאג שנה הבאה לשילוב של בלתי פורמלי של כמה קיבוצים כאן מהאזור, אז שאלנו האם תשלחו, אז אתם רואים 39 תשובות ו-95% ענו שהם ישלחו למערכת כזאת, גם אם יתערב ילדים מקיבוצים אחרים. לגבי צרכים של משפחות עם ילדים שנמצאים במלונות, אז גם פה אתם יכולים לראות ההישארות של משפחות אחרות עם ילדים כאן במלון מאוד מאוד משפיע על ההחלטה של משפחות אחרות להישאר. זאת אומרת הקהילתיות הזאת והעובדה שיש כאן עוד ילדים זה מאוד משפיע, זה היה במקום הראשון. ולאחר מכן יש לנו עוד פעם תחושת קהילתיות, התחושה הזו שאנחנו כאן ביחד כקהילה ויש מי שעוזר ותומך, יחד כמובן עם דברים כמו האפשרות לבשל וכן הלאה, כל המענים של מבחינת התנאים שלנו. אוקיי? וחילקתי את זה עוד פעם מתוך המלל שנכתב לנו, מתוך הערות שנכתבו, חילקתי את זה לפי נושאים. אז יש כאן את הנושאים שקשורים לחינוך,
מבחינת שעות הפעילות, הצוותים, הסעות, האם תהיה תוכנית לימודים מלאה, מסגרת חינוכית עם שעות מסודרות, זאת אומרת כל העניין הזה של לחזור לשגרה מבחינת שעות הפעילות גם בגיל הרך, גם בבתי ספר, מאוד מאוד חשובה לאנשים. מבחינת המלון, אז כל הנושא עוד פעם של תנאים שצריך לבדוק ולשבת מול המלון ולדבר על מקרר, ואם זה פינת קפה, ואם זה לדבר על האוכל, בנושא של רווחת המשפחה מבחינת עוד חדר. והמלון נאמר, המלון הפך להיות הבית שלנו, אבל לא תמיד בטוח שמבינים שזה הבית שלנו. ואנחנו מתקלים כל פעם בקשיים חדשים ככל שהזמן הולך. וקהילה. אז עוד פעם, הקהילה זה חשוב, לדאוג שהקהילה לא תתפזר, ולהיות יחד במקום שארגן מקום מגורים זמני, וחוגים וכן הלאה. לסיכום, 74% מהעונים רוצים להישאר במקום שהם נמצאים בו, כמחצית מהעונים לא מעוניינים לעבור לעמק החולה, וכשליש מהעונים אמרו שזה מאוד תלוי מה יהיה במעבר ומי יהיה במעבר. ישנה חשיבות רבה מאוד לתחושת הקהילתיות ושמירה על קשר. 60% מהעונים רוצים לחזור ליפתח במידה והמצב הביטחוני יאפשר את זה. 20 משפחות ענו שגם אם פיקוד העורף יאפשר הם לא יחזרו. זה משהו שצריך לברר אותו, לבדוק אותו, וכמובן הנושא של ביטחון, ביטחון, ביטחון. וממ"דים. אוקיי. לשוהים במלונות, כל סוגי המשפחות וכן הלאה, חשוב שתהיה להם אפשרות למקרר גדול יותר, מטבח, הרצון להישאר יחד עם משפחות נוספות, תחושת הקהילתיות, וכמו שאמרנו, מי שכבר לא נמצא פה, אז המערכות השונות, קיום המערכות השונות לא משפיע על ההחלטה שלו, אבל מי שכן נמצא פה, אז זה בהחלט מאוד מאוד משפיע על ההחלטה שלו, ובעיקר בית ספר יסודי, אבל גם חטיבה ותיכון, ומי שלא נמצא כאן באזור, עוד פעם, השמירה על קשר ואירועים קהילתיים. בגיל הרך 13 משפחות מתוך אלו שענו אמרו שירשמו את הילדים, 4 משפחות לא. לחזור לשעות הפעילות המלאות, וכולל יום שישי וחשיבות לאנשי הצוות. בית ספר, 75% ישלחו את הילדים לבית ספר היסודי, 82% ישלחו לחטיבה ולתיכון. זה משפיע, המערכות האלו משפיעות וחשיבות על ההחלטה שלנו להישאר פה, ובמידה ויהיה בלתי פורמלי בשילוב במועצה, 95% ישלחו. וזהו, זה הסיכום היבש של הנתונים של הסקר. אני רק אגיד שקראתי לזה מחבק. אוקיי, המצב שלנו הוא מצב מחבק וצריך לחבק את המצב. מבחינת המקום, אם אנחנו מסתכלים על ליבות, אוקיי, דברים שאנחנו לוקחים כליבות, ונראה לי שמחבק זה טוב, לאמץ את זה ולחבק את זה. שיפור תנאים, איתור צריכים, צוות עבודה של מי שפה לייצג מול המלון, חינוך, כמובן שהחזרת כלל המערכות לשעות מלאות וקיום הבלתי פורמלי, ביטחון, חייבים להתכונן ליום של אחרי ולייצר כאן את תחושת הוודאות שחסרה לנו ותחושת הביטחון. והקהילה, שמירה על קשר, התייחסות לכלל האוכלוסייה בכל מקום על גבי המפה, שתהיה תחושת קהילתיות. זהו. ובאמת אנחנו רוצים להגיד בשם כל הצוות, זה היה שאלון ארוך, מורכב, עם המון חלקים ואנשים, הייתה כאן השתתפות מדהימה והייתה כאן גם כנות, היו בתשובות מאוד מאוד כנות ופתוחות, ואנחנו רוצים להגיד תודה רבה גם על האמון, גם על הכנות ועל זה שאפשרתם לנו לייצר את התמונת מצב הזאת. זהו, תודה.
זה השלב להגיד עוד פעם תודה לענת, ובאמת תודה לענת. יופי של ניתוח. כשישבנו בצוות וענת הציגה לנו את הנתונים שהיא איבדה מתוך הסקר בצורה הזאת, אז התגובה המיידית הייתה יופי ענת, עכשיו את תציגי את זה גם בפני הקהילה. זה באמת חזק, מדויק, ניתוח טוב, פרזנטציה מצוינת, אז תודה ממני, תודה מכולם, שוב לענת. הבמה היא שלכם עכשיו, אם מישהו רוצה לשאול משהו, להגיד משהו, ואפשר גם להגיד, השארתי בכוונה בשביל שיהיה להם את התודה, תכף אני אעשה, אפשר גם להגיד תודה ולראות כדורגל. בשקף האחרון המחבק הזה, כן? כן. יש דברים שתלויים בך ויש דברים שכל מה של הביטחון, כן. שאפשר לדבר על זה מה שרוצים, אבל ממ"דים לא יהיה עכשיו, ואני לא יודע אם הצבא או קיבוץ יפתח יקצה כבר מקום לחיילים ולפלוגה וכל הבנייה של הדברים וכל זה, רוצים שנחזור סבבה, אבל אם לא נותנים את התנאים לחזרה, אז כאילו... השאלה, אני חוזר ממש על הראשי תיבות, השאלה זה על רכיבי ביטחון שהם לא בשליטה שלנו, אז איזה יופי שזה כתוב, אני עושה רגע אינטרפרטציה, אבל אז מה? אז אני אגיד שיש אז מה בעניין הזה. קודם כל אנחנו נמצאים בקשר קבוע עם גורמי הביטחון מבחינת רכיבי ביטחון שאנחנו אמורים לקבל לטובת הקיבוץ. הכותרת הגדולה של זה נקרא משיב הרוח, זה לא משנה הכותרת, יש כל מיני רכיבים, יש עמדות, יש מיקום של ציוד ודברים כאלה, ואנחנו מסתכלים את זה. זה לא קשור לממ"דים, לא קשור לממ"דים, וזה אנחנו נמצאים בקשר קבוע עם גורמי הצבא, עם גורמי המועצה האזורית גליל עליון שלקחו פרויקטור מצוין לקדם את כל העבודה הזאת, ואנחנו נמצאים איתם בקשר. יש אנשים מתוך הקיבוץ שהם הגורמים המטפלים, לדוגמה אמנון, לדוגמה טל, לדוגמה אביטל בנושאי תכנון, תשתיות, דברים כאלה, וכל פעם שצריך אז מגיעים, אני כמובן כמנהל קהילה, אבל חלק מהצוות, אבל זה משיב הרוח, כשצריך גורם מקצועי נוסף שיצטרף לאיזושהי ישיבה, לאיזשהו דיון, מצטרף ואנחנו מקדמים את כל הנושאים האלה. ממ"דים, קודם כל פרסמה אביטל מזמן ואני שמח שזה מתקדם, היו לנו 11 בתים שלא היה להם אישור אפילו לא לתכנון הממ"ד בגלל שהיה להם חדר ביטחון. כל הבתים האלה שהוגדרו בזמנו כשלב ב' קיבלו אישור לתכנון כבר ולקידום להיתר. דבר שני, אנחנו נמצאים כולל לפני שבוע וחצי עם אלון פרידמן ואחר כך עם מנהלת אופק לצפון, נמצאים איתם בקשר חזק מאוד בלחץ לא רק שלנו דרך אגב, גם של המועצה וגם של קיבוצים אחרים, להתחיל בעבודות עכשיו. מי זה אלון פרידמן? אני יכול להוסיף פה חצי שנייה. אלון פרידמן, אתה צודק, אלון פרידמן הוא אחראי על כל נושא עורף בפיקוד צפון, היה בזמנו, הוא תת-אלוף, הוא היה בזמנו ראש מטה פיקוד צפון, היום הוא אחראי על העורף, הוא תת-אלוף. אלון פרידמן מיסוד המעלה, אנחנו נעזרים בו לדחוף את מנהלת מגן לצפון שהיא המנהלת של פרויקט הממ"דים, אנחנו מולם בקשר, אני אומר אנחנו, זה כמה גורמים, בראש ובראשונה אביטל דרך אגב, אני אוהב לתת לאנשים את הקרדיט פחות לקחת, אביטל שליוותה את כל התהליך התכנוני של הממ"דים מול המתכננים והכל, נמצאת איתם בקשר רצוף, אנחנו מנסים לקדם את זה שהם יתחילו לעבוד בקיבוץ שלשום. יש פה איזשהו אבסורד, כי הם יתחילו בעורפיים, האידיאל היה שהם יתחילו בקדמים, אבל אנחנו אומרים להם תתחילו לפחות עם העורפיים כדי שנוכל להתקדם. יש לזה כל מיני בעיות וכל מיני בירוקרטיות. אמיר, אני אשמח אבל פה שישמעו אותך אמיר, פה שישמעו אותך בזמן. אחרי הביקור של תת-אלוף פרידמן בקיבוץ למחרת הגיעה כל משלחת גדולה של משרד הביטחון, 7 רכבים, היינו את הבירוקרטיה והתעצמתה, 3 אנשים בכל רכב, כדי בעצם מנהלת צפון
שתת אלוף דוד סוויסה, הוא היה קצין תותחנים ראשי, הגיע בכבודו בעצמו, אמר אוקיי בוא נרשום את הצרכים, לנו היה כל מיני נזקים, מטע, חדר חשמל, טיפלנו בזה בעזרתו, ומה שמנסים לעשות כרגע זה כמו שיונתן אמר, למצוא קבלן שיהיה מוכן לבוא להתחיל לעבוד איתה. הכסף אושר, הם עלו לברם, עלה קבלן לברם, עשה חצי ממ"ד, קיבל את הטיל הטרקטור שלו ברח. אז אנחנו אמרנו חבר'ה, תביאו את הכסף, אנחנו ננסה להביא קבלנים בעצמנו, יש עדיין קבלנים. אז אנחנו מנסים למצוא את שביל הזהב בנושא הזה, הם בעיקרון לא רוצים לעלות להפתע, אגב גם מס רכוש שכמו נפגשנו איתם במבואות חרמון, לא מוכנים לעלות 5 דקות איתי לראות את המטע בעיניים, יש פוביה בדבר הזה, אז זה בטיפול. יש את הנושא שיונתן דיבר של המעטפת שאיתך אמורה לקבל, נק בקשר, יונתן, טל, דברים האלה, ויש את האחריות שלנו, אנחנו חייבים להשיג סכום של כסף בעיניי מכובד, כדי לראות איך אנחנו דואגים לעצמנו בציוד כיבוי נוסף, בערכות מיגון, בכל מיני דברים שלנו יהיה קצת שליטה על גורלנו. וזה אנחנו עכשיו קיבלנו מענק שני כבר של 100,000 שקל בתוך הגליל, אנחנו בקשר עם תורמים, ננסה להשיג עוד כספים לטובת הדבר הזה, שבסוף נתרום את תחושת הביטחון. ופיתוח של הקיבוץ בכלל אנחנו עושים בו גם. ופיתוח של הקיבוץ, והחזרה לקדמותו, דיברנו על החינוך, כדי שיהיה חינוך טוב, צריך לשפר את הגני ילדים שהדבר הזה, כל הדברים האלה, אבל לגבי הממ"דים אנחנו צריכים לתשובה, יונתן לוחץ כל הזמן, אני לוחץ כל הזמן, אביטל, יורדל, כל מי שאתם רוצים על זה, מדינת ישראל, תראי, את הקצב שלה, ואני מקווה מאוד שנראה את זה בשבועות הקרובים לפחות, מעמד 1 ו2 ראשונים. אבל אין לנו כוונה, לא, אין לנו כוונה לוותר בעניין הזה. מה שחשוב לי להגיד זה שאין לנו כוונה לוותר על העניין הזה, אנחנו לוחצים, זה כמעט ברמה יומית, בתקשורת וקשר עם הגורמים השונים כדי שיתחילו העבודות. יש את האחת, כמה זה לוקח? הם בזמנו שהוצג הפרויקט דיברו על מהתחלה עד סיום לממ"ד 3 חודשים. אני לוקח 4 חודשים, אוקיי? בגדול פרויקט, אני רואה את זה כרגע בבנייה של ממ"סים, מרחבים מוגנים מוסדיים שבנו עכשיו בדרום העמק, לוקח להם בערך 4.5 חודשים להגשה, והם יותר גדולים. אז אני אומר, זה בגדול, הקבלן מחויב ל3 חודשים, אני אומר 4 חודשים, אוקיי? בסוף מרגע היסודות, מרגע שהוא מגיע עם הבאגר לשטח ומתחיל יסודות, הוא אמור תוך 3 חודשים לפתוח סופית את הפתח חיבור שיש למסדרון. אני אגיד יותר מזה, אנחנו כבר סימנו את השטח עבודה שלהם, אנחנו כל כך מתקדמים מבחינת הערכות שלנו שאנחנו יודעים בדיוק איפה יהיה מחנה העבודה שלהם. הם צריכים מקום לטרקטורים, למכולה שלהם, אנחנו לגמרי, הוא יכול מחר להודיע לנו, הקבלן בדרך, אין לנו שום בעיה, שיודיע לנו מחר אנחנו נקבל אותו בזרועות פתוחות. יש פה... שנייה, אני אענה רגע. שנייה, ברור, לא, חס וחלילה לא יקרה שום דבר בלי שבעל הבית נמצא, יש את פתיחת הפתח, יהיה תיאומים, לא ייכנסו לאף אחד לא לשטח ולא לבית בלי אישור. אבל אני מזכיר שתהליך בניית הממ"ד בפרויקט הזה, לא יודע אם אני מזכיר, סליחה, כי לא הייתי כשזה יוצג פה. פרויקט בניית הממ"דים האלה מתחיל מפתיחת פתח היציאה מהבית הקיים, סגירתו, בניית כל הממ"ד מבחוץ, כולל המסדרון קישור, ובסוף עם פטיש קטן, פתיחה. ולכן אני אומר, לא יבוצעו כמובן עבודות בלי תיאום, בלי שהבעל בית יהיה או יאשר חס וחלילה שיבוצע משהו. אבל כן, יש בתים שניתן להתחיל לעבוד בהם מחר, ואין שום סיבה מבחינתי שלא התחילו לעבוד בהם לפני 3 חודשים, ועל זה אנחנו לוחצים.
ואני מקווה שזה יקרה, מוסא ואז, כן. פשוט מה עם סיפור התשתיות, אחד קשור לשני. כן, אני אסביר על נושא התשתיות נשאלתי, אנחנו בימים האחרונים מקבלים את האומדנים האחרונים שהיו חסרים לנו מבחינת העלויות, זה יוצג כמובן קודם כל להנהלות ואז זה יוצג לחברים באספה, כל פרויקט שדרוג התשתיות. אני יכול להגיד שבמסגרת הבקשות שאנחנו מנסים היום לעבוד עליהן, כולל תיאור פגישה מאוד מאוד חשובה שאמיר ואני הולכים לקיים בימים הקרובים עם JNF ארצות הברית, פעם היו קק"ל ארצות הברית אבל היום הם נפרדים, הגשנו בקשה לתרומה, הם בדרך כלל נותנים הלוואות היום לפיתוח, ביקשנו הלוואה. למה? כי אני מציג סיפור טיפה עצוב שבו לא שאנחנו רוצים לשדרג את התשתיות שלנו אלא שאנחנו נאלצים לשדרג את התשתיות שלנו בגלל פרויקט מגן הצפון. אנחנו מנסים לקבל תרומה מכל מיני גורמים, אבל בסוף ברור שהפרויקט הזה, לי ברור שהפרויקט הזה חייב לצאת לדרך וחייב לצאת לדרך במקביל לפרויקט שדרוג התשתיות, כי אחרת נשפך כסף סתם על מעקפים שהם יעשו לכל מיני צינורות מים, גז וכדומה. יוצג כמובן, זה לא החלטה שלי כמנהל קהילה, זה החלטה של אספת הקיבוץ. זה החלטה של אספת הקיבוץ. חצי אנחנו מדברים על 12 מיליון, אם אנחנו רוצים לדבר גם על השבוע, כל הסיפור של תשתיות, כל הסיפור של התשתיות הוא בין 10 ל-12 מיליון שקל. זה סכום שבקיבוץ יפתח בתקופה של חוסר ודאות שהמטע נשרף והעסקים שרצינו להביא, אלוהים יודע מה איתם, אלוהים גם יודע מה יהיה מטפים, זה אירוע שצריך לקחת בחשבון טוב טוב איך אנחנו מסוגלים לעמוד בתשלום של הדבר הזה. אז אנחנו מנסים דרך המועצה לקבל איזשהו מענק דרך המדינה כתוצאה מהמצב וגם תרומות, אבל קיבוץ יפתח יצטרך להכניס את היד לכיס עמוק עמוק. וככה זה נעשה בכל מקום. אתה לא חייב. אתה לא חייב. לא, אנחנו מנסים לצייר את זה כחייבים לעשות את זה ביחד, כי מומלץ. מה שאפשר לעשות... בוא לך המדינה, יש לך עוד כסף, עוד 10 שנים, שבור את הקיבוץ שוב, תעשה את זה. לא, קולחי אומר שחייבים לעשות, אבל קולחי לא מביא את הכסף. אבל אנחנו כן גם בקשר איתו, ואנחנו מבקשים מענקים. אז אני אסביר מה קורה בבנייה על צינורות. זה בדיוק האירוע, למה אני ממליץ כן, אבל זה יהיה דיון אחר, לא היום. אבל אני רק אענה. מנהלת מגן לצפון, בניית הממ"דים, מחויב לעשות, אם הממ"ד נבנה על קו המים, הוא מחויב לעשות ככה, מעקף. לא על בסיס התוכנית תשתיות העתידית של קיבוץ יפתח, אלא בדרך הקצרה ביותר הניתנת. מה שקורה, ובגלל זה הקשר עם קולחי גליל עליון כן חשוב במקרה הזה, קולחי גליל עליון יודעים להגיד לו, אל תיתן לי 10 מטר צינור, תן לי שווי, אני אעשה במקום שזה צריך להיות. לי לבד כקיבוץ המנהלת לא יודעת לתת את הדבר הזה, וקולחי גליל עליון היא כן יודעת לתת את הדבר הזה. אבל בסוף אין חובה לעשות את שדרוג התשתיות במסגרת פרויקט מגן לצפון של הממ"דים. זה אינטרס שלנו להפוך את הקיבוץ פעם אחת, ואינטרס שלנו לעשות את התשתיות אם כבר עושים צינור מים חדש או צינור ביוב חדש או לא משנה מה זה, לעשות אותו כבר בתוואי המתוכנן ולא בכל מיני פרטאצ'ים שהם יודעים לעשות. זה לא יעכב בבנייה של הממ"דים? לא, ממש לא, ממש לא יעכב. מוסא, אנחנו צריכים להפסיק, כפול 8 שנים קדימה. ברור. לא נתן, כן. כן. נכון. נכון. כן. כן. לא השתנה. מי שמיכה שואל, מה שנשאלתי פה, האם זה תיאורטי. נכון. כן. אז מה שנשאלתי, האם עדיין קיים התניה לפיתוח של כל דבר בקיבוץ, ואני אדגיש תכף מה מדובר בכל דבר, על ידי משרד הבריאות בשדרוג התשתיות. התשובה היא כן, לא נוכל לבנות בתים חדשים, לא בשטח המחנה דרך אגב, ולא בשכונה החדשה.
לא נוכל לקבל אישורים לפיתוח עסקי בקיבוץ, לא נוכל לעשות שום דבר שדורש אישור של משרד הבריאות. אם משרד הבריאות תופס אותנו בציפורניו המאוד מאוד חדות ואומר הדרך היחידה שלי לגרום לכם לשדרג את התשתיות הרקובות שלכם שהייתם אמורים להפריש לעצמכם קרן ולשדרג אותה לאורך השנים ולא עשיתם את זה, אז היום אני משתמש בנשק היחיד שיש לי ומכריח אתכם לעשות את זה, לא תקבלו אישור לפיתוח. מה שקורה 10 שניות של מה לא עשינו בסדר, כל הקיבוצים לא יפתח. לאורך השנים שגבינו לצורך העניין 1.70 לקוב מים, סתם אני אומר מחיר, המחיר של קוב מים היה אמור להיות 1.60 ו10 אגורות היה אמור ללכת לקרן פיתוח, לקרן שדרוג ושימור תשתיות. אנחנו לא גבינו כמו שצריך, גבינו ולא שמרנו את הכסף, הגענו למצב שאנחנו לפני שוקת שבורה שאנחנו צועקים גוואלד אין לי כסף לשדרג את התשתיות. רק שהתשתיות במים בפחתים מטורפים, בביוב בפריצות מטורפות, המלחמה דרך אגב גרמה לנו לנזקים עוד יותר גדולים בביוב, שורשים עבים ועמוקים בתוך מערכת הביוב. המערכת שלנו של יפתח, כמו של כל קיבוץ דרך אגב שלא עשה את הדבר הזה, הוזנחה לאורך שנים כי זה היה לנו נוח והיינו משוכנעים שבבוא היום יהיה בסדר, הקיבוץ ידאג לזה. היה מימון, המדינה נתנה 50%. אנחנו קיבלנו חולטה. יפתח הייתה מחליטה לפני 4 שנים להיכנס, אז המדינה הייתה מממנת 50% מהאירוע. היכולת שעכשיו בגלל המצב כחלק מהתוכנית של שיקום הצפון אולי יחזירו את זה, אנחנו לא יודעים. יש פה עבודה סיזיפית של להילחם במדינה ומצד שני להבין שהם חייבים לעשות את זה, חייבים להבין איפשהו כסף כדי לעשות את הפרויקט הזה, כי זה חלק מרכזי והפיתוח שלנו. ולכן? אבל לא 100% דורש שפחה. לא. טוב, זה דיון. שנייה. לא, אחרי זה אתה יכול להגיד שבאזור התפעולי למשל, באזור הלאומי ונטפים, אתה אומר, חבר'ה, אני לא רוצה לפתח מהרגע, תעזבו אותי, תעסק בזה בעוד 5 שנים. בסוף, נביא לפה לדיון. בדיוק. נביא את הניסוח של מסעדה, סתם אני אומר. גלריה. ציודי או גלריה. בסוף הכל יגיע לדיון מסודר, הכל יוצג, כולל אפשרויות של שלביות בפרויקט כזה, הכל יוצג. מילה אחרונה רק על הדבר הזה, חשוב לי להגיד, אמיר ואני נמצאים באופן קבוע, כולל פגישות במשרד בכוונה עם מנכ"ל קולחי גליל עליון, כדי שאנחנו נהיה בראש הרשימה של קבלת מענקים, אם יחזירו מענקים. יש כבר לחשושים ודברים כאלה, אנחנו בקשר עם שר הנגב והגליל גם בעניין, עם שרת ההתיישבות. מה הטייטל של הסטרוק? תלוי באיזה יום אנחנו פוגשים אותה, זה לא משנה. אנחנו צריכים את הכסף שהיא מחזיקה ביד, ואנחנו עובדים על זה. לכסף אין ריח ולכסף אין צבע. רציתי לשאול, שנייה. מה ההבדל בין חדר ביטחון לממ"ד? למה לא מספיק לחדר ביטחון? אוקיי, שאלה מה ההבדל בין חדר ביטחון לממ"ד? זה פשוט תקן אחר שהמדינה קבעה, שלפני בשנות ה-80 אם אני זוכר נכון, פרויקט של אריק שרון שהקים חדרי ביטחון בקיבוצים. זה היה בנייה בסגנון אחר, זה היה בלי חלון הדף וכל מיני דברים. היום התקן דורש ממ"ד, זה קירות יותר רבים, זה רכיבי ביטחון אחרים. אפשר גם להגיד לי מספיק חדר ביטחון, מי שיש לו חדר ביטחון לא חייב להוסיף ממ"ד. זו מתנה ממ"ד שיש לה גם מחיר, זה לא מתנה נקייה ממחיר. ואני לא מדבר על להשתתף בעלות הבנייה, זה הגדלה של הבית, זה הגדלת ארנונה, זה ביטול חדר לפעמים, יש לזה הרבה משמעויות. אז אם יש לך במקרה חדר ביטחון ואת מעדיפה להישאר עם חדר הביטחון, זו החלטה אישית שלך, תוכל לדבר, את ואני, עם המנכ"ל, לבדוק את הנתונים, אבל בסוף זו החלטה פרטנית. היום אין חדרי ביטחון יותר במדינת ישראל, זה לא קיים יותר התקן הזה. היום בונים ממ"ד, קיר 30 עובי בטון עד 50 עובי בטון, עם הרבה ברזל בתוכו ועוד כל מיני דברים כאלה. עכשיו, נגיד אם אני רוצה, צריכים להוסיף לי את זה. אם את זכאית לממ"ד, אז יוסיפו לך את זה, כן. כן, עכשיו כן. שנייה,
אורן. בנושא התשתיות, בפגישה האחרונה שהייתה לפני 8 חודשים. דיברנו על 15-20 ולא 10-12. אני אשמח לדעת את זה לבן, נראה שבגלל סבבה, אחר וגם טוב, ורק שנהיה מגדרים, וגם נגיד 10, ועוד שנה יעבור כמו ש5. נבוא, לא יותר. חשוב לדעת את זה, בנוסף, ההצגה בסוף לכולם, כי להזכירכם שישבנו פעם על נושאי קהילה כאלה, ואני כבר לא זוכר, אז אני מניח שצריך להעדכן את הכל בפעם. והיה התנגדויות לא קטנות אז אחרי ההקלטה שהייתה במועדון, במיילים, בהצטגויות, וכל מיני דברים כאן, משהו שהוא קריטי בהמשך, ואם אנחנו רוצים שסגרנו נהדר, דרך אגב, לעשות את זה ביחד עם המועד, כדי לא להרוס את הקיבוץ פעמיים, אז זה אומר שצריך להזדרז מהר, זה בנושא הזה. שנייה, לפני שלנו, אני חושב שאלה השנייה, והמטרה השנייה, בשביל התקנת מצגת מעלה, הבאתם פה מצגת מוגדרת, סבבה, שכל עונה, יונית, מצגת, שמי כולם. מה, עכשיו אני שואל שאלה פשוטה, אתה מכיר את זה כבר ממקומות אחרים, מה קורה מחר בבוקר, מבחינת התובנות והדברים, לראות שבאמת איפה אנחנו בפגישה נוספת שאומרת, אלה המסקנות, את זה אנחנו עושים, וככה לא גדולים, מה אנחנו עושים עכשיו, עם התוצאות המדהימות, סגר נפלא, כל הכבוד, מה עושים עכשיו? לא מחר, מפרדיים. אז אני אתחיל ברשותך עם השאלה השנייה, על מה עושים עם התובנות של הסקר הזה. לתובנות של הסקר הזה בעצם עוברים לבעלי התפקידים השונים שיש בקיבוץ. כי בסוף יש לקיבוץ שלנו בעלי תפקידים, צוות מה הלאה ברובו מורכב מבעלי תפקידים גם, שבגלל זה הם גם בתוך הצוות הזה, והם פשוט כל אחד יקבל את הדברים שרלוונטיים אליו, ויתחיל פשוט לטפל בנושאים. עכשיו יש דברים שיהיה להם מענה, ויהיו דברים שלא יהיה להם מענה. ויהיו דברים שיהיה להם מענה שאתה באופן אישי או כל אחד אחר יהיה מרוצה יותר או יהיה מרוצה פחות, אבל בסוף יש פה סיכום בטבלה של כל מיני דברים שעלו שיש בהם צורך לטפל, וזה יהיה בעבודה או של צוותי עבודה מצומצמים, חלק מהדברים יהיה צוותי עבודה מצומצמים, או של בעל תפקיד, סתם בתור דוגמה, לא ביטחון, ביטחון זה הכי קל, דואר. אוקיי, סתם בתור דוגמה עלה פה דואר, נשב, נראה, עלתה פה בעיה של אנשים שאומרים יש לנו בעיה עם קבלת הדואר שלנו, זה כנראה שאלה טכנית, אבל זה לא דיון, זה לא לפורום פה להציג מה אנחנו עושים את זה. באים למיכל, באים לגוני, אומרים להם, שמוליק בחדווה וזהבה אמרו שיש להם בעיה עם הדואר, שהם לא מקבלים, שהם לא מגיעים לפה. אני יכול להגיד לך שאני סתם, בגלל זה קל לי לתת את הדוגמה הזאת, לקחתי כבר פעם הרמה של דואר של מישהו שלא יוצא לו להגיע לפה, שמתי במעטפה חומה, שמתי על זה בול ושלחתי לכתובת שהוא נתן. אז יש פה דברים שהם נורא טכניים, שפשוט בעלי התפקידים, ולאיתך יש בעלי תפקידים טובים, פשוט צריכים לקבל את הדברים שעלו מפה ולהתחיל לבצע. הם יהיו דברים שהם ברמה של לעדכן את הציבור במהפכת התעשייה שעשינו בקיבוץ, כמובן זה יגיע כבר לדבר כזה, אבל רוב הדברים בסוף ורוב התובנות בסוף הם דברים של יישום ביום יום בשוטף של האנשים, ולזה יש את הבעלי תפקידים שיעשו, יש את הצוות שירכז, שיצטרך לפעמים להתייעץ, להחליף דעות, להחליף מחשבות. הצוות טיפה הופך מבחינתי ליותר שולחן בעלי תפקידים חברתי, כי הוא בעיקר מורכב מהצד החברתי כרגע, ויכול להיות שיוקם גם במקביל איזה שולחן אחר גם, אבל זה בסוף שיטת העבודה של מה שאנחנו נעשה עם הדבר הזה. והשאלה השנייה, אני רוצה שאמיר יענה, נשאל על ההבדל מבחינת המחיר שהוצג לפני כ8 חודשים על הפרויקט תשתיות ועל ההשתתפות של הציבור. דרך אגב לא הייתה החלטה, בגלל זה לא התקדמנו, קיבלנו ריקושטים, לא יצאנו עם החלטה באותה שיחה. אני עוד לא הייתי אז בתפקיד, זה היה בדיוק בהתחלה. 50,000 שקל לבית אב שניסה ל6 שנים. כל חיפופי, יש להם את האישור של המדינה, לא עושים את הקיבוץ, בעצם עוד שורה בארנונה. 50,000 שקל, אנשים יצאו לזוז באי נוחות, זה היה לפני המלחמה. איך המשפחות הצעירות יעמדו בזה, אנחנו מדברים על 400-500 שקל בחודש, לא פשוט. אמרנו, נלך לעשות שיעורי בית, ננסה להביא כסף, נצמצם לבתי האב
את ההוצאה בכמה שאפשר, הגיעה המלחמה, לא רק שלא קיבלנו כסף, עוד המחירים עלו, אחרי שדיברנו על 18 מיליון שקל, אנחנו לא יודעים אם זה עדיין ב100%, כרגע זה נראה לי יותר לכיוון ה-12, נציג את זה בצורה מסודרת. אני חושב שבסוף כולם יצטרכו להיכנס תחת העמותה, גם אתם, גם אנחנו, אבל אנחנו נלך להגיד כסף ממדינה. אין לנו אנשי יכולת להתחייב בקיבוץ לפרויקט כזה, בסדר גודל כזה ל7-8 שנים, אני רק חושב אם תפים מחר יסגרו, ענף רווחי בקיבוץ, אנחנו לא יכולים לסבך מזמן, אמנם יש כסף בקיבוץ ואין לנו חובות, הכל בסדר, אבל אנחנו נהיה חייבים להילחם פה, כולל עורכי דין, ללכת למדינה ולהגיד לצריך את התשתיות. אני עדיין לא הבנתי למה אנחנו צריכים לשלם את זה. יש לי בעיה אישית משפטית, אני לא מבין למה בן אדם בחולון הוא משלם על התשתית שמחליפים את הקו בצורה שכונה. הוא משלם על זה 15 שנה. הוא משלם את זה. אז אני לא... הוא משלם על זה 15 שנה. כל החיים. לא בארנונה, בהיטלים. אני חושב שאנחנו נצטרך להילחם פה, אבל לא על לשאלתך, אנחנו נצטרך להציג את זה, אנחנו לא נצטרכו להכניס יד לכיס, וכמובן שהצ'אט העסקי נצטרך לשאת לא, סבבה, מה ש700 שקל בשנה. אנשים במספר אחד, ברור. לא כל יומיים. אחת הבעיות שאנחנו לא יודעים את האומדן הסופי, כי בסוף הפרויקט של הממ"דים אמור לחסוך לנו כסף והכניסים את זה יחד. כשחופר אותו קבלן, אז לא חופר פעמיים. אין לנו עדיין, גם אחרי העבודה במשגב שהם עשו, אין לנו עדיין את האומדן הסופי כמה זה חסר. אז אנחנו עוד מעבדים את המספרים ונביא אותם להקדם. והם כנראה כן השתנו במהלך הדרך. בעצם אני אומר, כנראה כן השתנו במהלך הדרך. אני מקווה שהם ישתנו למטה כי נקבל יותר כסף מהפרויקט של הממ"דים. עוד אני שואל כמה זמן הלו"ז של פרויקטים כאלה. שנתיים, הלו"ז הוא שנתיים. חייתי בתוך הפרויקט הזה, אפשר. אני רוצה לעבור לנושא אחר. כן. היה במגדלה רופאי צפון, ואני שאלתי אותו למה אנחנו לא יכולים לקבל את הנשק שלנו בתמורה. והתשובה שלו הייתה ככה בעקיפין, אני לא מתכוון לעודד מיליציה. אני מניח שזו תשובה שרלוונטית ליהודה ושומרון או ליהודה המערבית. למה אצלנו דבר כזה לא יכול להתקיים? האם אני המשוגע היחיד או שזה משאלה שהרבה אנשים היו רוצים? השאלה למה אנחנו לא יכולים להחזיר לחברים שמעוניינים, ואני אדייק את זה שהם לא חלק ממחלקת ההגנה, אלא פשוט חברים שבקיבוץ כמו שפעם היה, שהיה להם נשק אישי ארוך בתוך הבית, למה אי אפשר לעשות את זה? העלינו את השאלה הזאת בפני אותו תת אלוף אלון פרידמן, לא הייתה לו תשובה טובה לתת לנו, הוא אמר הנושא כרגע לא אפשרי. הוא אמר קיבלתם 28 הקצאות, יש לכם 28 לוחמים בכיתת הגנה שלכם. וזה מה שיהיה. קיבלתם ציוד הכי טוב, באמת הציוד. אולי יגדילו בעוד 3-4, בעוד 32, אני חושב שאם המועצה תעשה מהלך, כל יישובי עוד נפתח סטנדלון, יכול להיות שזה יביא איזשהו... יש ניסיון ויש לחץ שמופעל מכל מיני כיוונים על הדבר הזה. כרגע בכל פורום שאני הייתי והשתתפתי שהעלינו את הדבר הזה, קיבלנו את התשובה, הנשקים היחידים שיהיה לכם מבחינת נשקים ארוכים, לא אקדחים אישיים, זה רק נשקים של מחלקת ההגנה של הקיבוץ. הזקנים מזכירים לי את הפריצה לנשקייה במנהרה וכל מיני דברים כאלה, הם פשוט פוחדים לתת נשקים לקיבוץ, בין אם זה יהיה אצלך בבית או כמו שעולה הצעה אחרת לשים את זה בנשקייה. אז כרגע אין לנו תשובה אחרת לדבר הזה, זה נושא שעולה כל הזמן, בלי סוף לחץ של כולם. לא יודעים מה יהיה מחר, שאתה שואל אותו מה יהיה בידיים של מחר, ואומרים לא יודעת מסתכל. אנחנו כל הזמן, זה עוד אחד מהנושאים שאנחנו כל הזמן מדברים, כשאנחנו מדברים על הצורך של אנשים בביטחון. דרך אגב, אנחנו הפסקנו להסכים שיגידו לנו בפגישות תחושת ביטחון, הפסקנו כשאנחנו נפגשים עם כל מיני אלופים ודברים כאלה,
והם אומרים לנו, המשימה שלנו היא להחזיר לכם את תחושת הביטחון, כולנו קופצים עליו בנג'י ואומרים אנחנו לא מוכנים לחיות בתחושת ביטחון, אנחנו דורשים שיהיה ביטחון. אבל יש תשובות שכרגע הם לא יודעים לתת לנו, וזה אחת מהתשובות שאנחנו לוחצים, אבל אני לא יכול לתת בשורה מעבר לזה שאנחנו גם מפעילים בזה לחץ. כן. כן? זה אחד הקונפליקטים שלי עכשיו, כאילו, עם אמא, אוכל וילדים, זה משוואה כזאת, אז רציתי לדעת, אני חושבת שהיא צריך לקרוא את המדד שלה. שנייה, נשאל מה נעשה בנושא האוכל. האמת שהיה היום פלאפל טעים. לא, אני בכוונה אומר את זה כי עליתי לחדר אוכל לארוחת ערב, כי הייתי בפגישה עם גיל ולא זוכר את שמו יחד איתו מהמטבח, עם אתי מהמלון ועם אורי נעים. ישבנו היום בערב לפגישה, דיברנו על נושא האוכל, על דרישה חד משמעית שלנו לשפר את האוכל, לגוון את האוכל, לתת מענה. הסבב הזה נצטרך לתחזק אותו כנראה כל הזמן. צר לי, נצטרך לתחזק אותו כנראה כל הזמן את הסבב הזה. המונוטוניות של האוכל פה, גם על זה דיברנו. בסוף זה משהו שאנחנו כל הזמן נתחזק ונעיר ונבקש ואין מה לעשות, ויש כאלה שמרוצים יותר ויש כאלה שמרוצים פחות. אני חייב להגיד שגם עלה עוד פעם נושא, להפסיק עם הארוחות הבשריות לדוגמה בערב, אז יש קול אחר שאומר זה הארוחת הבשרית היחידה החמה שאני אוכל, כי אני יוצא מפה בשעה 6:30 בבוקר וחוזר ב6:30 בערב. בסוף יש פה 450 איש בבית מלון, 200 מתוכם הם אנשי קיבוץ יפתח. אנחנו עושים את כל המאמצים, ובאמת אם יש משהו זה שלנו מקשיבים פה במלון. עדיין למרות שאנחנו כבר לא 450 שהיינו כשהגענו לפה, ירדנו לפחות מחצי, אנחנו עדיין מתקיימות פגישות עבודה. היום התקיימו 2 פגישות עבודה, פגישה בצהריים הייתה בנושאים אחרים לגמרי. נפגשנו אני, אמיר, אתי עם צוות רחב מהמלון, הבאנו כל מיני בעיות וסוגיות. המשכנו לפגישה בערב כמו שאמרתי עם אורי נעים, כי זה היה יותר בעיה פנימית שהיה לי חשוב שאורי יהיה חלק מהשיחה הזאת, ולכן לא פתחנו את זה בשיחה שהייתה פה בצהריים. אני רוצה להגיד לך שאני מבטיח שאני אמשיך ללחוץ כל הזמן, ואני מבקש ממך כשאת רואה את ההתחלה, אתה זרוק מילה. תעזרי לי לעזור גם לכם, כי בסוף בשביל זה אנחנו פה, ואני לא כל יום עולה לאכול פה בצהריים, כי אני בדיאטה קפדנית שאני אוכל פעם ביום ב10 בלילה. אז אני מבקש לעזור לי, באמת, וואטסאפ קטן, יש סמיכה באוכל, אני אעשה. דיברתי איתו היום על זה שחייבים מגוון במנות הצמחוניות, לא מנה אחת של בורקס משעמם, אלא מגוון. אם יש צרכים נוספים, אני יודע שקיימנו פה פגישות אישיות של אנשים, של משפחות עם גיל השף, כדי לנסות לתת מענה לבעיות פרטניות של אנשים. יש פה באמת רצון לתת שלי. אני חייב להגיד שאם יש משהו זה יש רצון לתת. לא הכל יהיה אפשר אבל בהחלט אנחנו ננסה לשמור על רמה. חברים, עוד משהו? תודה רבה לכולכם, תודה למי שהיה בזום, ענת, ברכה לי לשם, ענת, תודה שוב, עונית, ויולה, תמרית, צוות מעלה, מי עוד פה, תודה. מי שבזום יהיה מעלה, תודה.